מה קורה אנשים? אנחנו בעוד סרטון של בליץ עם שון. שון, כן. מה נשמח? ואנחנו what the fuck. עכשיו ימינה. ואנחנו בפקיטדל. ועוד פעם, כמו שאמרנו בפרקים הקודמים, גם בסקייוורס וגם בבליץ, אנחנו והשגתי 1000 ומשהו בסקייוורס. כן. השגתי 1000. ואנחנו משחקים בשרת טייפיקסל, כמו שאמרנו אנחנו לא נעלה, אנחנו מעלים יותר מיינקראפט. לא יודע. אנחנו נעלה משחקים אחרים, לא רק מה. כאילו אנחנו בינתיים, אנחנו כן, אני אקנה רוקט ליג בפורים, ליאניב יש כבר רוקט ליג. הוא קיבל את המחשב, לא אמרנו את זה. לא אמרנו. פשוט לא היית בסרטון הקודם. אחד השני, נכון? כן. אוקיי. אז החלפתי את הסקין שלי לתינוק. כן. שהראיתי את החלקים שלי להגיד. אני אורפי. אני רוצה לך אירון צ'סטפלייט ואני יותר אורפי. למה שאתה תקבל אירון צ'סטפלייט וצ'יין צ'סטפלייט, אני עומד... הקיט שלי מיטמאסטר 8 זה אני מקבל דיימונד הלמט. כבר אמרנו. ואיירון בוטס עם פרוטקשן 1. שון, אתה ממש לא מעודכן, כבר אמרנו את זה בפרק הקודם של בליץ. אנחנו רואים בקומנט. וגם שיניתי את הפוף שלי ל-87. אני שיניתי את זה למשהו, אני לא זוכר מה הוא. תבדוק. שיניתי את זה למשהו. וואי, למה אין פה אינצ'נטית? גם פעם אנשים חשבו שיש פה אינצ'נטית. מי? אבל איפה? היו כאלה שחשבו שאיפה שיש סיביאן מה עוד, אני לא זוכר, אז... עוד מעט אני קונה איזה רג'נריישן. אז חשבו ש... לא, תקנה מסמך 7, אל תקנה. איזה what the fuck, זה לא מורד החיים. איזה... מרקת, אני יודע שמה זה תעבוד, עדיין איזה... לא הרגתי אנשים עם קיטים. הכי טוב? לא היה להם כלום. לא הרגת לבל 8? לא. ואני לא מעניין להיות הכי טוב. אבל הרגו אותי. שיחקתי שבוע כזה. סתם. לא שיחקתי הרבה זמן חצי. כן, בוא נסתכל על שון, יאללה, תינוק. מה, איפה אתה? הנה. ליגאפל, וגנאפל, סליחה. תגידי מי במידעים מועד, אני מראה אותו. לא, הוא FK. אין לו כלום. הוא FK, תרגתם מהיד. תגיד לי מישהו בא. לא, יש לך דג? יש לך דג? יש לך דג? תרג אותו עם דג. לא. אז תרג אותו עם פרה, אוקיי. תעזרי לי פרה. פרה. וואו, אני מקבל את כל הקווסטים. הוא עדיין FK. הוא FK הוא עדיין FK, אני מסתכל עליו בספקטייט. מישהו כתב יוס בגיל שלי. אם אתם לא יודעתם, אני בגיל השלישי הכי טוב דייטיקסל. תגיד לי אם ה-MVP הזה טוב, אם יש לו דברים טובים. כן, זה מי שהרגתי. אין לו הרבה. יש לו... נראה לי הוא אסטרונאוטיקס. נקרומנסר איקס. הוא הרגתי. תראה מה כתוב שם, נקרומנסר, תבדוק אם זה נקרומנסר. וואי, הסקלטון שלי לא מפריע, לא יכול. אתה מת. אני יודע. תעשה ילו. אני יכול לאכול את הגולדן אפל, רק שלא יהיה... איזה מפגר, הוא יכול להרביץ לך ולהרוג אותך, אבל הוא עדיין עוקב אחריך. אתה מנסה לעשות ביטוקליק ולא מצליח. הוא אמר לי נאב, תודה. ואני תקוע בבלוק, לא משנה. איך הריג'ן? נייס פינג. הוא תקוע. לול. הוא גם עושה לי בלוקית, אז כאילו... לול. שון, תהרוג, עוד שנייה הורג אותך. לא יכול.
לו... לא, עכשיו הוצאת אותו! אני או, רוצה אתה מנצח גם ככה. נו, מי נצח? ושון מנצח. כמו תמיד. ונחזור רגע, פס. אם אני מה? נב, אני נוב. I am עכשיו נב. שאני הוצאתי אותו, יס. ואז אני עדיין נוב, עשיתי לו גם רגע. טוב, כן. רבע משפט הבא. כן. ומה קורה? יאללה, תהיה בשקיעה. כן, חזרנו. אז אנחנו משחקים במפה הכי טובה בעולם, קיילון V1, קיילון V2 זו המפה הכי מטומטמת בעולם, קיילון V1! כן. כן. זה מפה מועדפת עליי ועל שון. לא, על כל הנושא שצריכים בכלל. לא מאמין. חשבתי שמישהו אחר... לא הצלחתי את הקפיצה, שון. כן, אני יודע, אבל חשבתי ראית? שמישהו אחר רוצה. ומישהו עושה לי. תרגט, נו יאניב, תהיה בהשתה. איך? תהיה בהשתה. נו. חזרנו. עבוד שם. לא. לא? זה לא הייתה אתה? איפה אתה? לא. אני לא הצלחתי את הקפיצה. איך אמרת אבל מאחוריך. שהצלחת ועשיתי רייט, אבל לא. עשו לי. נתראה במשחק הבא. אחרי הסיבוב הקצר הזה שלקח דקה. אז 10 שניות. לא. נתראה במשחק הבא, כאילו שנהיה בתוך המפה עצמה. והם לא עושים. חזרנו. אוקיי. שון, תראה לנו את החיתול היפה שלך. חיכו לי. תעשה סיבוב ככה, סתכל. איירון צ'סט פלייט. מה? אתה היית בצ'סט הזאת גם? לא. לי יש איירון, אבל איירון כאילו אין גט. ומישהו רוצה להרוג אותי, עדיין לא שמתי את האיירון צ'סט. אני אגיד לך משהו, אני לא אל שם... תשים. כן, גם אני אני. לא שם את הארמור כי אז עד עושים הציפי, טארגט. כי ככה מקבלים... קיבלתי צ'יין לגינגס ואיירון צ'סט פלייט. מה? זה כן, מה אני פשוט סליס. טורפי מאסטר 8, אני מקבל פרוטקשן 1 האמדמת סטונסור ופרוטקשן 1 איירון בוטס. איזה פקסה. וקיבלתי גולדן אפל, אוקיי. איזה מזליסט. אני- וגם קיבלתי את ה-one found fish. לא קיבלתי חרב אפילו. סרק למישהו, אבל הוא פינגר וגם הוא עושה לי בלוקית בשיט, כי היא ממש בלוקית. ואני מנצח. לקחתי ספליוגיסט כי... בתכלס הייתי לו... עשה טעות. אמרנו את זה כבר. כן, אמרנו את אני זה. את ביום 7 בלי. אבל לקחתי עכשיו ספליוגיסט כי במיטמאסטר אני מקבל רק איירון הלמט ואיירון לגינג. אתה לא מקבל גם סטון סורד. לא, ואם פשוט... אתם שואלים, לא קנינו אף בוסטר במיוחד אני. מה זאת אומרת? וואו, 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 איזה קלינאפ, איזה קלינאפ, איזה קלינאפ. שתי לבבות. מה? שרדת? הוא היה נקרומנצריקס. למה לקחתי את זה? הוא היה נקרומנצריקס. זה אומר איירון סורד. וואי. איזה חרא, בטח שאתה... אני החלטתי קרב שלמה, לא קיבלתי לגינס. גם לא קיבלתי צ'סט פלייט. פשוט הצ'סט פלייט זה עם הספליוגיסט. כן, פשוט אוקיי. מה שרציתי לומר קודם. כן? הוא פיקס אני מקווה. לא. לא. מה שרציתי לומר בשון קושי. פיקס! נשמע לך וול פיקס! נו וול פיקס! נו פרוטקשן 4 דיימונד בוט! הרגתי גם ארצ'רנולוגיס פיקס! טוב, מה שאני רוצה להגיד לכם, אם שון ייתן לי לומר אותו, מה? שלקחתי ספליוגיסט במקום מיטמאסטר, כי בספליוגיסט אני מקבל גם לדר צ'סט פלייט, ובמיטמאסטר אני לא מקבל. יש לי גם ספיד 3! כן, כמו שאתם רואים, שון מתרגש עכשיו כמו פיל בהיריון. יפ, אנטר.
מלא. אין לי אפילו לגינגס, אתה מבין? אין לי סטונסורד, כאילו. תביא לך. יא מזליסט מגיד. אני פתחתי כל כך הרבה צ'סטים, אני לא מקבל מהם כלום. אז אני ארביץ לך עם היד? אני אתן לך מכות, מה זה ארביץ לך מהר? או שאני יותר נכון אתן לך. יא מזלזל. וואי. לא... יש לי... רק יד נגיד, יש לי פורמד אחד ושלוש... לא, שתי ספיד, 3 פורשנס, אני אגיד לך... אתה יודע מה קיבלתי בצ'סט האחרונה שלי? אני אביא לך לגינגס. לא. אין. תן לי להרוג אותו, כי אתה גם ככה... כן, תן לי את הכיף. תסדר את האינבנטורי שלי כדי לעשות לך ריק. די, יא. חבר'ה. אני לא צריך בואו, זה. איזה פחדן, יש לו סטונסור, תן לי. היי! זהו, תברח, לא, אתה... אני יודע. להרוג אותך עם היד או... די כבר, זלזל, יואו. 3, 2, 1... מה שמת על עצמך? ספיד? לא, בלי ספיד, שון, בלי ספיד. אבל אני לא נותן לך לעשות ריג'ן. לא, נו... וואי, איזה ילד. תסתכלו איזה דברים אופים יש לו, ועוד מתבכיין. לא, אני אעשה אותך ספיד 3, אבל לא נראה. גט רקטים. רקט. נחזור אליכם במשחק הבא. כן. וחזרנו. כן. המשחק הקודם היה משהו, הרגתי מיליון לבל. לא מיליון, אבל הרגתי לבל. הרגת 2. 3. ארצ'רנולוגית איקס הרגתי. וולפטיין. וולפטיימר איקס והאנטר איקס. עושים לי טארגט. ותבוא אליי לחבר שלי. לא רוצה. אולי אני אבוא ואעבור את מי שעושה לך טארגט. לא רוצה. קיבלתי את אותם דברים במשחק הקודם. לול. השארתי את האקספי שלי מאוד. איך מהאיירון צ'סטפלייט? קיבלתי בצ'סטים האחרים מהאיירון צ'סטפלייט. או, יש פה יוטיובר עם משהו כמו 200 סבים? כן. דאבג'אק. לא שמתי לב שהוא פה. כן, כבר לא. דאבג'אק. בוא נראה. וואי, זה לא עדיין. טוב, עכשיו אני... למה אני נכנס לפה? טוב. ו-20 להיות 9 איקס. לא משנה, 9. וואי, יוצא לך לסטון אבל... וואי, השיט. כן, מי כותב בסקאי? נו, אני אגיד לך למה. נכון אמרתי לך שאני בגיל של השלישי הכי טוב באייפיקסל, אז יש לנו גם קבוצה בסקייפ. נו. נו. אז הם עושים ספאם, אנחנו משהו כמו 71 איש. וואי, יש זה צ'סט של זה. הוא לקח כל כך הרבה נוקבק. אנשים יכולים לחשוב מיטמאסטר איקס, אני יכול להכין איירון סורד והשארפנט. מה? אנשים יכולים לחשוב שאני מיטמאסטר איקס. לא, אבל מיטמאסטר לא מקבל שרפנס. ייי, קוין צ'יי. מה, לקחת? הוא היה טוב מי שרקת? אני צריך להרוג פה. לא. נכון. אני בא לספאון לעשות... אתה בספאון? אמברייקינג, וואו, קיבלתי אמברייקינג על האיירון שלי. הוא כותב לנו טימרס, אבל זה לא נקרא טים, זה נקרא טרס. אוי, פתחת. לא, אסור לי. אני נחמד. אסור לי. זה די מודד, אז מה, עדיין תיקח, אני מוכר נכסה. אבל באמת, תיקח. לא, שון לא נתן לי את זה, זה לא מה שאתם רואים. אז אני אקח את זה. לקחתי. אבל עכשיו אנשים חושבים שאני מתמאסטר איקס, זה כיף לי. יופי. בינתיים כל האנשים שהרגת הם טובים, כי אני הרגתי ספליו 9. לא, אף אחד. אבל נראה לי זה וולפטיימר איקס. זה לא איקס. What the fuck? בוא לספאון. זה צ'יטר. What the fuck? נכון, בפירמידה יש צ'יטר.
מה היה לו? איך הוא עשה? מה הוא עשה? היה לו זה, יש לו, איך קוראים לזה? קילורה? כן, קילורה. טוב, אז אני פשוט אחכה לבליצסטאר ואני אעשה אינבוקר. ייי, פוטטו! הנה, לך אחורה, לך אני לזה. רוצה לקבל את הבליצסטאר ולעשות אינבוקר. ועכשיו יש לו דברים אופים, כמו סטונסורד שרפנס 1. אוקיי, אתה אומר לי שאני יכול לקחת אותו? לא. אין לי בור, אוקיי, זה כיף לי. אני רוצה את הבליצסטאר, אז אתה יכול... אתה מבין איזה צ'יטר, הוא בא כזה מה קורה לי? כן. בור. שון, אתה יודע שהוא יורה בך. שון, מה אתה עושה? שון. לוקח את הבליצסטאר. יש שם צ'יטר, אתה יודע. הנה, זה הצ'יטר. נראה לך שהוא צ'יטר. אתה יודע, בום, תסתובב עליו, שון. זה לא חכם, כי אז הוא יעשה לי קלינה, אתה מבין? לא אכפת, what the fuck? לא, הוא לא צ'יטר, מה? זה הוולפים שלו. זה לא הוולפי. האם הוא יקבל את הבליץ בזמן הנכון? לא. זה לא וולפים, באמת. הוולפים לא מורידים כל כך הרבה. קוראים לכלבים של הזיפ. טוב, אנחנו ניתן לכם במשחק. מה? אנחנו משהו לכם במשחק הבא. כן. וחזרנו עוד פעם באותה מפה. אני יודע שיש פה 4 צ'רים, כי מישהו כתב את זה, הוא תמיד חושב שזה. even fat I say I read. אפילו חשבו שאני אמרתי שאני מצטרף בפאט. Like for... מה? לא אמרתי את זה. הוא לא נראה לי הוא יודע. איך נעלמו לי הזה? לקחתי אותם אני בשנייה יודעת כזה. עליו הזה. פרופ? לא, אבל לקחתי את זה ממש בשנייה כזה פרופ ושניהם נעלמו. נו, קורא עליו, אז אל תדאג. נראה לי באים לעשות לי טארגט. נראה לי אני נלחם מול האקר. נראה לי עושים לי טארגט. כן, אני נלחם מול האקר, זה כיף. שון מת. גם ככה אתה מת, לא נורא. וואי, תודה על העידוד. לא, אבל זה באמת. סליחה, אבל זה באמת. מצחיק. אתם רואים? מצחיק. אם אתם רוצים לנצח, אתם צריכים את שון. הוא יעודד לכם ממש טוב. הוא רק יגיד לכם שאתם מפסידים על בטוח ו... כן. במיוחד כשיש האקרים, אני אומר להם, אתה לא יכול לעשות את זה, אתה הכי גרוע בעולם, מה נראה לך? אבל כשאומרים לי את זה, אני דווקא מצליח. זה העידוד שלי. עמית, תצא, יש מישהו עם 5 HP. בחוץ, הוא level לי. איך אתה יודע? הוא 8, הוא level 8, סליחה, התבלבלתי בשם. כמה HP הוא? הנה, אני יוצא. 8, 9. 10. 3, 4, 5 HP. What did I say? רגע, זה... לא, זה שם אחר. תגיד לי אם מישהו בא. לא. בינתיים אף אחד לא בא. ללכת לעשות... יש איזשהו level X. ללכת לעשות צ'רפנס? רגע, יש מישהו בספאון? בינתיים תלך לספאון. רגע. אין אף אחד. הכל נקי. אבל יש ספליות 9 ויש פול איירון ליד הספאון. תעשה מהר. יש פול איירון. אתה עומד לעשות את זה. אתה יכול לעשות את זה, עמית. אני מאמין בך. זה אתה רוצה. איפה? תנסה לערוץ, תעשה יולו. תעשה קלינאפ. 6 HP. לא משנה, הוא יכול. what the fuck? מה? what the fuck? יש לו ספיד. תגיד לי מישהו בא, מהר. סתם, הוא עושה לך... מישהו בא, מהר. לא לקחתי את האיירון. בן זונה. זהו פולאי. וואי, איזה מגעיל הוא. אני הייתי יכול להיות עכשיו פול איירון. לא. עכשיו אני מפסיד בגללו. וואי, איזה אישנוק. מאחוריך, תיקח ספיד באף, אולי אתה יכול להרוג אותו עם ספיד. מהר, תנסה להרוג אותו. על הוואק. לא!
כן. נחזור אתכם במשחק הבא. לא. לא חוזרים, כי פה אנחנו מסיימים את זה. טוב, שנייה, חכה. מחכה. טוב, נעשור למשחק מחכה. אחרון. בסדר. נתראה לכם במשחק הבא. אוטיסט. כן? עזרנו לכם, חבר'ה. אוי. לא, 12. ברל, עמית. וואט הפאק, אתה הכי טוב בעולם, אה? אין לי שום ארמור, אוי, לא. יש פה נייטיקס, ואין לי ארמור. יש. יאללה. והוא ברצפה, הכי כיף. נכון. כיף לך. וואו. איפה הוא בספאון? כן, ליד. וואו. ברצפה. אצלי הוא לא. אני עושה לו מתקפת פתע. וואט דה פאק, הוא שם לב אליי. תרד למטה. אני מת. אני צריך שהוא ירד למטה ואז אני אתן לו מכה. אם זה עדיין עושה לו דמג' אם אתה לא יודע. יש לו רג'נריישן. הוא הרגתי. הוא ירד. פרות הצילו אותי. אתה אומר שאני פרות. לא. יש לו רג'ן. בעצם אין לו. אם לא, אין... לא, יש לו אחרי קיל רג'נריישן. כמה השארת אותו מקודם? מקודם השארתי אותו על 9 HP. אוקיי. אבל היה לי סטון סורד מקודם. גם לך. אבל יש לו איירון סורד. אם לא היה לו איירון סורד, הייתי הורג אותו. תסתובב הוא עליו. נייטיקס, מה אתה מצפה? תסתובב אליו. אני לא יכול, תראה כמה אין לי ארמור. אז הוא מה? גם כן הוא נייטיקס. תנסה, וואט דה פאק. נייטיקס! וואט דה פאק עוד אחד, שוט. למה לא שמת את ה... כי זה לא היה לי באינבנטורי. אני הולך למים. וואו. אם יש לו בואו. אין לו. נו. איך רשמתי נו? שים איזה... סקשן אחד. את האיירון סורד. יש לך גולדן קרוט. אני עושה סלפי. וואו, סלפי שלא רואים אותי. הוא הורג לך את הפרות. תהרוג את זה, הכביש נחמד. יש פה XP. אני לא יכול להילחם בו ככה. תילחם בו. תראה איזה רקט עשית על הקודם. אני יודע. יש לך איירון סורד עכשיו. what the fuck, איזה רקט הוא עושה לך, שום. איך הוא נתן לי את המכה? אוקיי. מקווה שנהנתם חבר'ה. נתראה בפרק הבא. ביי. יאללה ביי.